היי, אני רותי אפולט ממתאמנים להתחבר מחדש, נקודה. 3 דברים לפני הכל. 1, אני לא מבינה גדולה בשיווק. 2, אני לא מבינה שום דבר במסרטות, בצילומים, בכאלה. 3, אני כן עושה את הוידאו הזה, היות והיום הכל עובר דרך הוידאו, ואני מצטרפת לקדמה. אני עוסקת בקשר שבין תקשורת, יחסים, אהבה ובריאות. ויש קשר הדוק ביניהם, צמוד. לפני שאני מדברת על הקורס שאני פותחת ב-31 באוגוסט, אני רוצה להתוודות. תשמעו, אני לא המצאתי כלום, ויש מצב שאף אחד מאיתנו לא ממציא יותר שום דבר בתקופה האחרונה, בכל העולם הזה, זאת אומרת, לפחות באזור שלנו. כי בעצם הידע קיים, אנחנו יודעים הכל, ומה שאנחנו לא יודעים יודע דוקטור גוגל. אנחנו יודעים הכל, אבל למרות זאת אנחנו לא משתמשים בהכל, בכל מה שאנחנו יודעים. למשל, אם אני אקח את השיווק שדיברתי עליו קודם, אתם יודעים כמה כלי שיווק אני מכירה ולא משתמשת בהם? אתם יודעים שמי שצריך לרדת במשקל יודע בדיוק איך הוא צריך לרדת במשקל, והוא לא עושה את זה? הסיבה היא נורא פשוטה. הסיבה היא שהידע נמצא במקום אחד, והזמינות שלו, והאפשרות להשתמש במקום אחר. אנחנו מצליחים להשתמש בידע שלנו, כשהידע הזה הופך לטבע שני שלנו, או לשפה שנייה שלנו, אבל למשהו שהוא מאוד צמוד לנו, שהוא יצא מהמקום הזה, מהקופסה הזו שנקראת ידע, והיא נמצאת אצלנו בגוף, בנשמה, בשפה, בלב. כשאנחנו למשל נמצאים בתוך איזשהו ריב או ויכוח עם הבן זוג או עם הבן הבוגר, אנחנו לא יכולים לעצור אותו ולהגיד לו, תחכה, אני צריכה לחשוב מה יש לי להגיד, אם מותר לי, לא מותר לי, אם זה נכון, אם זה לא נכון, מתי, איך, כמה ולמה. זה לא קורה. מה שקורה לנו בדרך כלל זה שאנחנו מתווכחים, אנחנו גם רבים, אנחנו מקלקלים יחסים. אנחנו צועקים ומתוסכלים ונעלבים, ואחר כך אנחנו גם מתקנים את היחסים, וזה נורא נחמד. אנחנו מתנצלים ומתקרבים ומתפייסים עד הפעם הבאה. וככה עוברים לנו החיים, זה כזה מעגל כזה שחוזר על עצמו, ולולא היינו תוך כדי שומרים גם כמה משקעים קשים בבטן, אז הכל היה בסדר. אבל זה לא קורה. ולראיה, למשל 40% כמעט מהזוגות שמתגרשים, הם לא הצליחו לתקן את הקשר המקולקל שלהם. וגם אלה שלא מתגרשים, 40% מהם חיים רע, חיים בבדידות כואבת. אז כן, אז הקורס הזה הוא ממש must. בקורס הזה אנחנו קודם כל נלמד איך לא לקלקל יחסים. אנחנו נלמד לבנות יחסים. אנחנו נדבר על איך לא נעלבים בקלות, איך לא מעליבים, איך מתייחסים למניפולציות, לבדידות, לשקרים. איך אני לא נופלת כשאומרים לי לא. איך אני מדברת עם הבן שלי הבוגר, עם הבן זוג שלי. איך אני יודעת, איך אני מדברת כדי להשיג ממנו את מה שאני רוצה, בלי שהוא ייעלב, בלי שהוא ייפגע. אנחנו לא רק נלמד, אנחנו נתרגל בתוך הקורס וגם מחוצה לו. אני מבקשת מכם להיכנס לקישור, ולקרוא גם עליי וגם על הקורס, ולהירשם במהרה, כמה שיותר מהר, כי הנרשמים הראשונים זוכים להנחה גדולה. מספר המקומות מוגבל, כך שתעשו את זה מהר. אני מאוד מקווה לראות אתכם. אם אתם רוצים להתקשר ולדבר איתי בבקשה, מתי שתרצו, בינתיים שיהיה לכם מחר יום אהבה מאוד מאוד שמח מהסרטים, מדליק. ואם אתם שומעים את הוידאו הזה מחרתיים, אז גם שיהיה לכם יום אהבה מדליק, כי כל יום טוב לאהבה, זה טוב לבריאות. ביי.